בוקר טוב חברים, היום הגענו לסירה, מקווה שיהיה יום טוב, בהצלחה לנו, ויאללה מתחילים! קוואטרו פוג'לי אוליו! בואו לאלפה אותים. הנרבי! קלטו איזה קרוב זה, זה אשכרה פחות מסנטימטר. שיפלץ לה את האקזוזים. אתם רואים את זה? זה עמיחי עצוב. מסתבר, הוא שכח את החצובה בכלל בקומפיקס עכשיו, ואנחנו בגלילות. והנה הוא מתקשר אליי עכשיו. אוקיי, עכשיו זה באמת לא יפה לצחוק על עמיחי, כי הוא שכח את החצובה שלו, שעולה איזה 300 שקל באוטובוס. ועכשיו צריך ללכת למחלקת אבדות. כאילו הוא צריך ללכת ולקוות שזה יהיה שם. אז נראה כבר שבוע הבא אם הוא ימצא את זה או לא, מסכן. אבל תירשמו אליו לערוץ. מנוע חמישה צילינדרים, אין עליו, אין פשוט על מנוע. אחלה גבר. נכון? חברים, אנחנו כמעט ב-10,000 סאבסקרייבים, הולך להיות תוכן מעניין. הולך להיות תוכן מעניין, אז אם לא נרשמתם עד עכשיו, תירשמו עכשיו לערוץ. הולך להיות ספיישל 10,000. עמיחי ראה את זה, ועמיחי, מה אתה אומר? תגיד דברים טובים? נודר! יואו! ארץ 6 מאוד מאוד נדירה. לקאר ספוטר. סך הכל ילדים נחמדים. אאודי RS5. פעם ראשונה שאני רואה אותה בצבע שחור. קטלנית. שאין מה לצלם. זה לפחות השישית שלנו בשעה האחרונה. הנה עמיחי, סוף סוף קיבל את החצובה. קיבל את החצובה, איזה נהג אוטובוס, מה זה נחמד באמת. עמיחי! תביאו שלנו! בזכותי. תביאו שלנו! טוב, כרגע קיקו נתן לי צ'אלנג'. יש באחד הידיים שלו 10 שקל. אם אני מנחש נכון, אני לוקח אותם. ואני לא יודע באמת איך. אוקיי? בוא נבחר. רפטור חברים, איזה דבר מפלצתי, כעוני. סוף סוף אני רואה את ה-E63 AMGS בפעולה, בוא נראה אותה אם היא תלחץ. אדישן 1 אם אני לא טועה. כן, אדישן 1, אבל אמרו לך. עמיחי, מה יש לך לומר עליה? בנטלי. יש. בנטלי, חברים. פעם ראשונה שאני רואה את הלבנה הזאת. והרבה יותר יפה מהכפולה, כי זאת היא הרבה יותר חדשה גם. תן, תן לחיקה, תן! אך, בקושי לחץ, איזה באסה.
וואו. אני כל כך אוהב את ה-M3 החדשה, היא פשוט כל כך יפה. טוב חברים, אז הגענו עכשיו לרמת אביב, נקווה שיש כאן יותר רכבים, כי ממש כאילו היה משעמם היום בגלילות. תראו מה מצאתי, מצאתי את קלילה. כן, ועוד כמה חבר'ה. וגם את הלמבו הזאת, אבל כן. מה את חושבת על למבורגיני? חשמלית. חשמלית? זה מה שאת חושבת? חשמל סטטי, חיים. מי הנהג שלה, אבל? רק דיברנו על הבנטלי קונטיננטל ג'יטי שראינו, ופתאום... הסתכלו! רק דיברנו עליה כרגע. פאטי קומבו. GT3 חברים, רעננית. אוי, תסתכלו מה זה. כרגע מצאנו בשליפת מכוניות GT3 שחורה עם גלגלי זהב, משהו נדיר רצח ויפה, ו-RS3 כרגע. לצערי, איבדתי את הטלפון שלי. ובדיוק שחקתי על עמיחי שאיבד את החצובה שלו. פלשבק. מסתבר, הוא שכח את החצובה בכלל בקופיקס עכשיו. End of flashback. אבל הוא מצא אותה בסוף. אני לא בטוח, אנחנו נמצא את זה, יצרנו קשר עם אגד. נראה מה יקרה, אז בימים הקרובים כנראה אני לא אהיה זמין כל כך באינסטגרם, וכן, באינסטגרם בעיקר. אני מקווה שהם ימצאו לי את הטלפון. מסכן, לא תדאג, נמצא. אלי, זה לא קטע שאיבדתי את הטלפון, זה קטע שיש שם דברים חשובים, יש שם את הדברים שלי. לקנות את הטלפון זה מבחינתי לא בעיה. מלא תמונות, מלא דברים. ליד אף את התמונות לא. אנשי קשר. כן, תכלס. יוטיוב, כל היוטיוב, כל הזה, אינסטגרם, זה סתם מעצבן. וכל זה קרה בגלל שהפורשה נסע כאילו מהר באוטובוס, ואני הייתי על האוטובוס. תסתכלו מה זה. וכנראה שמתי את הטלפון בצד ושכחתי את הטלפון. אז כל זה היה בגלל פורשה GT3 שראיתי אותה כבר כמה פעמים. עדן, דיווח. הנה, זה בן אדם שבטוח יש לו טלפון. לעומתי. וואו, הפורשה הזאת כל כך יפה ונדירה. מה אתה חושב על זה? אני חושב שזה תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב, ונתראה בסרטון הבא!